לטקס הפתיחה של שבוע המכבייה. השנה אנחנו חוגגים את המכבייה ה-22, אירוע ספורט יהודי גדול שמאחד את כולנו. המכבייה מתקיימת מאז 1932 ומביאה אלפי ספורטאים מכל רחבי העולם. ערכי הספורט שלנו, הוגנות, כבוד, התמדה ובריאות, מלווים אותנו בכל צעד. במהלך השבוע נלמד ונחווה יחד פעילויות ספורט, בריאות והנאה. הספורט מחבר בין אנשים ויותר קשרים של אחדות ושיתוף פעולה. בבית ספר שלנו כל תלמיד ותלמידה עם חלק חשוב מהקהילה שלנו ותורמים לאחדות ולערכי הספורט. במסגרת שיעורי דרך הערך בספורט בשכבת ד' נחשוף את היצירתיות והמאמץ של התלמידים בתערוכה של ענפי ספורט במכבייה. נתמוך זה בזה ונפעל יחד כדי ליצור אווירה חיובית ומלאה תקווה. בואו נתחיל את השבוע בהתרגשות ובשמחה. ועכשיו נעבור להצהרה של תלמידי רימונים. כולם חוזרים אחרים. אנחנו תלמידי ותלמידות בית ספר רימונים. מתחייבים ומתחייבות לשחק בהוגנות. לכבד את החברים ואת החברות שלנו. להתמיד בספורט. ולהיות בריאים בגוף ובנפש.